היום רציתי לדבר קצת על הנושא שהרבה מאיתנו אולי לא שמים אליו לב, כמה הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם, כמה צ'אנסים והזדמנויות הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, כמה הקדוש ברוך הוא פותח דלתות לאדם. אבל איך הגמרא אומרת, כמה לאכלי גברא ולא מרגיש דמרי סייעי. כמה אדם לא שם לב שכמה הקדוש ברוך הוא עוזר לו. למה הכל נראה כמובן מאליו, הכל נראה כטבעי, הכל נראה כאילו חס ושלום לית דין ולית דיין. עולם כמנהגו נוהג, אין כאן חלילה בעל הבית, אפשר לעשות מה רוצים. אבל הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעל עדי מכל זרע חמיו על כל מעשיו. הרבה אנשים יכולים לפרש את הערך רוח, הערך הפיים של הקדוש ברוך הוא חלילה כחולשה, אבל הם אינם מבינים שזה הגדולה של הקדוש ברוך הוא. כי החולשה הגדולה, רבותיי, זה מי שאין לו ערך רוח, כי זה מראה שהוא אפס, כאילו, אם לא עכשיו ומתי, אני חייב לנצל את המומנט, כמו שאמרתי לכם הרבה פעמים. אדרבה, בגלל גדולתו של הקדוש ברוך הוא לא צריך לנצל שום מומנט, הוא יכול להקות את האדם בכל רגע נתון, אין מצב לברוח, אבל זה הגדולה שלו, ורחמיו על כל מעשיו. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת שהיו הרבה אנשים בהיסטוריה, הרבה, שלא ידעו לפרשן את מה שהקדוש ברוך הוא אומר להם בצורה נכונה. הם לקחו את זה לצד השלילה, הם לא הבינו שהקדוש ברוך הוא בסך הכל פונה אליהם בלשון של חיבה או בלשון של הבנה. למשל, לקחו דוגמה, הקדוש ברוך הוא שואל את קין, הבל אחיך. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה הבל? מה, הוא לא ראה שהוא הרג אותו? אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא? קחו את אדם הראשון, אייכה, כאילו הקדוש ברוך הוא לא יודע שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת וכו'. מה חז"ל אומרים? מה עשית? גמור עליו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רצה לפתוח איתו בדברים כדי שלא ייבהל. אמר לו, אייכה. אז מה הוא אומר לו? ריבונו של עולם, אני מתחבק כי וירא כי ירום אנוכי. הוא תגיד לי, מי אמר לך שאתה ירום? המין העץ אשר ציוויתך לבלתי יכול ממנו אכלת? פה הקדוש ברוך הוא כביכול נותן פתח לאדם. אז מי שטיפש, הוא לא קולט הכל. הוא בא לפתוח איתך בדברים. אתם מבינים מה אני מתכוון? אנשים לוקחים, יכולים לקחת את הגדולה של הקדוש ברוך הוא, גדולה. בואו עולם צריך לתת חשבון למישהו, בואו נה, מה עשית? נפוק לך את הראש. לא, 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 לא. אייקה, מה קרה לך? איפה אתה? איך נפלת במדרגה שלך? מה, אני אבוא לקין? רוצח! אוי ואבוי, נגמור עליו. מה זה? הבל אחיך. תגיד לי, איפה הבל? איפה הוא? תראו מה הוא עונה לקדוש ברוך הוא. במקום להגיד לו, לריבונו של עולם נפלתי. מה הוא אומר לו? השומר אחי אנוכי, תחפש אותו. תגיד, אתה רציני? מה, זה מה שהבנת מהבורא? שהוא באמת לא יודע שאתה הרגת את אח שלך? מה, אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא רואה? אמרתי לך מה אמר הבן איש חי כשהיה בן שלוש. אבא שלו שאל אותו, יוסף, חיים? מה זה אייכה? מה זה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון אייכה? אמר לו, אבא, אייכה זה ראשי תיבות ילד בן שלוש. אני יודע הכל הנסתרות. זה אייכה. בן איש חי, בן שלוש. היום בגיל 70 אתה לא תדע להגיד את זה. בן שלוש, אני יודע כל הנסתרות. זאת אומרת, לאן אתה בורח? אז מה? אם הקדוש ברוך הוא בא אליך בפנייה של חיבה, בפנייה של הבנה, אתה לוקח את זה לצד של מה? שלא, הלאה, הוא לא קולט. איך זה הולך? בפרשת בלק, הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם הרשע, מי האנשים האלה עמך? מה הקדוש ברוך הוא מתכוון? לפתוח איתו בדברים, מה? מה אתה מדבר עם האנשים האלה לשבור לך את העצמות? מי האנשים האלה עמך? אני רוצה לקרוא לכם את הלשון. מי האנשים האלה עמך? תראו מה רש"י אומר. ויבוא האלוהים אל בלעם ויאמר, מי האנשים האלה עמך? להטעותו בה. אמר, פעמים שאין הכל גלוי לפניו, אין דעתו שווה עליו, אף אני אראה עת שאוכל לקלל ולא יבין. תראו מה הוא מפרשן. ברור עולם בא, שואל אותו, מי האנשים האלה עמך? וואלה, אומר בלעם. הלו, לא. חשבתי שהוא יודע הכל. אפשר לעבוד עליו. אז גם אני אשכנע אותו לקלל את עם ישראל.
אף אני אראה עת שהוא חלק הללם ולא יבין. אני אעקוף אותו. אני פתאום אתפוס איזה עת של כעס. הרי חזל אומרים, מה זה בלעם? מה בלעם ידע לעשות? יש כל יום. אל זועם בכל יום. כך כתוב בתהילים. ואל זועם בכל יום. כל יום יש זעם בשמיים. וכמה זעמו? כמה זמן הזעם? רגע. וכמה רגע? כממרה. מה זה כממרה? כמו להגיד רגע. רגע? נגמר הזעם. זהו, את הרגע הזה בלעם ידע לכוון, ואם הוא כלל ברגע הזה, אם מישהו יודע לתפוס את הרגע הזה ולכלל בו, מה שהוא אומר נהיה, הוא יכול לשרוף את כל פרס בשנייה, את העולם בשנייה, וזה בלעם ידע לעשות. הוא ידע לכוון את אותה העת. נו, אז מה הוא אומר? אז אני אחכה לרגע שהוא לא ישים לב, ווואלה, פתאום אני אתפוס את הרגע הזה. רגע כממרה. שם גם שאלו התוספות, מה זה רגע כממרה? מה אפשר להגיד ברגע? אמרת תעשה כבר נגמר, עבר הרגע, כאילו מה הוא יגיד? אמר התוספות, יכל להגיד, להסתכל עליהם ולהגיד חס ושלום מילה אחת שהיא תופסת שלוש אותיות, כלם, לחלות, כאילו בר מינן. אבל על זה מה עשה הקדוש ברוך הוא? אדוני אלוהיו עמו הוא תרועת מלך בו, מלך אותיות כלם, הפך את זה הקדוש ברוך הוא תרועת מלך. זאת אומרת רבותיי, יש אנשים שלא יודעים לקרוא את התמונה נכון. הם מפרשנים אצל הקדוש ברוך הוא מידות ודרכים וגישה לבני האדם חלילה כחולשה. אתה רציני, תגיד לי. זה מה שהבנת ממני? במקום שאתה תיקח ותבין שהקדוש ברוך הוא רחמיו על כל מעשה. הוא רוצה למנוע אותך מלעשות שטויות. הקדוש ברוך הוא שולח את האתון לדבר איתך. את האתון הוא שולח לדבר עם אותו טמבל. פותח לה את הפה. קח! קח את... את, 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 את את הכפפה שזרקו לך, קח את הביקורת מהטון. כבר הטון מבינה שאתה טמבל. הוא לא מקבל. לו יש חרב בידי, כמו איזה תינוק הוא עונה. לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך. תגיד, אתה רציני? מה קרה בסוף? מלאך עומד. פתאום השם, ויגל השם את עיני בלעם. מה זה ויגל? עד עכשיו הוא לא ראה כלום, החמור ראתה לפניו. מי יותר טבוע החמור? חמור ראתה את המלאך, הוא לא ראה. מי יותר חמור ממנו? מי יותר חמור מחמור? תגידו לי, הוא יותר חמור. השם רצה להראות לו, חמור אתה מה שאתה עדיין לא ראית, אז אתה קורא לעצמך? נאום בלעם בנו באור ונאום הגבר שתום העין. מה? נאום יודע עם ראל ויודע דעת עליון. שומע עם ראל ויודע דעת עליון. הגמרת מסתלבטת עליו, חזרים מסתלבטים עליו. אשתה, דעת בהמתו לא ידעה, ידע, דעת עליון ידע. את הדעה של החמור לא יודע, דעה של הקדוש ברוך הוא רוצה לדעת. אפילו את זה הוא לא יודע. בלעם לא יודע מה שהוא רוצה, בלעם יודע מה שהשם רוצה להודיע לו. זה דרך אגב הרבה לא יודעים. כשכאלה חושבים נביא, שואלים אותו שאלות, והוא עונה לך. זה לא ככה. נביא יודע רק מה השם נתן לו נבואה, הוא לא יודע הכל. אם הוא לא קיבל נבואה, הוא לא יודע. הוא יכול לנסות לשאול. לא יכול... זה לא משהו ש... יאללה, הוא יודע הכל. זה לא נכון. ובוודאי לא בלעם. רבותיי, נאום שומע עם ראל ויודע דעת עליון, דעת בהמתו הוא לא יודע. מה שולח לו הקדוש ברוך הוא מלאך? איזה מלאך? של רחמים. למה של רחמים? הוא רוצה שבלעם לא יובד מן העולם. מה המלאך? אומר לו, יא חביב, מה אתה עושה? בלעם לא יודע לפרש את המציאות. אם רע בעיניך אשוב עלי. טוב, אתה יודע מה, אתה רוצה, אני אחזור. כמו זה ילד מפגר. תגיד, אתה רציני? מה אני מדבר איתך? לא טוב לך ללכת, אתה תמות. אתה הולך למות, אתה הולך לאבד את העולם הזה שלך ואת העולם הבא שלך. בלעם הוא אחד מאלה שמוזכרים במשנה כאחד שאין לו חלק לעולם הבא. מה הוא אומר לו? שמעו איזה טיפש. בסדר, בסדר, אני יודע, תמיד הוא כזה, תמיד הוא עושה ככה. הקדוש ברוך הוא תמיד עושה ככה. לאברהם אבינו אמר לשחוט את הבן שלו, פתאום בא המלאך, אומר לו המלאך, אל תשלח ידך לנער. הוא אומר והמלאך מבטל. גם פה מה הוא אמר לו? קום לקרוא לך אנשים, באו האנשים, קום לך עמהם, קום לך איתם. ובסוף בא מלאך מבטל, אני יודע, תמיד הוא כזה, טוב, אני אחזור הביתה, אם רבי אליך, שוב עלי, בסדר. אחבן, זה לטובתך. מה רואה המלאך שהוא כל כך לאות? אמר לו, לך. לך! מה זה לך? תראה, מהשמיים ינסו לעזור לך. אבל בא לטמא, פותחין לו. אתה כל כך רוצה? אתה רוצה לצאת מהעולם שלך? לך לעזאזל. אתה רוצה ללכת לעזאזל? לך. אותי, כל אחד מאיתנו צריך להבין בחיים שלו לקרוא... את התמונה נכון. לא כל מה שנראה לך בעין שלך, שלא מסתדר לך, זה אומר שאתה מבין לקרוא את התמונה.
אנחנו קוראים חצאי תמונות, חצאי מילים, מנסים לגבב אותיות ויוצרים מזה איזה מלל, וחושבים שאנחנו מבינים. עד כדי כך, רבותיי. אנשים חושבים, למשל דוגמה, דיברנו עכשיו על נבואה. בואו נדבר רק רגע על שאלה באורים ותומים. אתם יודעים מה זה אורים ותומים? אורים שמאירים בדבריהם, ותומים שדבריהם חתומים, תמימים, ברורים. אוקיי. מה זה אורים ותומים? יש את את האותיות, על הגבי החושן של כל השבטים, שואלים שאלה והאותיות נדלקות. ולפי זה אני רואה אותה א', עוד ב', עוד ג', עוד ד', אני מחבר ויוצא לי משפט. אתם חושבים שכל אחד ידע לקרוא את זה? זה לא היה בא לפי סדר. אקח לכם דוגמה מהגמרא מסכת ברכות על חנה הנביאה. חנה, אין לה ילדים, כמו שכולם מכירים את הסיפור. אין לה ילדים. ולפנינה, יש בנים. פנינה מצערת את חנה מאוד. לי יש ילדים ולכן, והייתה צוחקת עליה, הייתה אומרת לה, את באה איתי לקנות את בגד לילד? את רוצה לקנה בגד לילד שלך? וכי עשת הצרת גם כעס בעבור הרעימה. היא מציירת אותה. הייתה נותנת לה להתרעם כלפי מעלה. מה עשתה חנה? עלתה לשם, למעלה, לבית המקדש, למשכן, והתפללה. ויראה אלי, ויחשביה לשיקורה. אלי, הכהן, הוא היה נביא גדול. הוא ראה אותה, הוא חושב את השיקורה. למה? אומרים חז"ל, הוא ראה אותה מדברת, כתוב, חנה מדברת על ליבה, קולה לא ישמע, רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע. אתה רואה אחד עושה ככה. עכשיו היא מדברת על ליבה. עכשיו ראה אותה עושה ככה. אין הזאת שוגעת, פרק לה המוח, מה היא עושה? הוא עושה ככה על החזה שלה, עושה על הבטן. מה הולך איתה הזאת? ויראה אלי, ויחשבי על השיקורה. הוא עשה באורים ותומים, יצא לו, שין, חף, ריש, אי. מה הוא הביא? שיקורה. מה היא אומרת לו? אבל היא אומר לה אלי, עד מתי תשתכרין? הסירי יינך מעלייך. גברת, זה נראה לך מקום מתאים? בית מקדש, פה משתכרים, מה זה מסבעה פה? מה שתית? הבאתי לך גם רדבול? מה היה שמה? מה את שותה שם? תגיד לי, את בסדר? זה מקום מתאים? מי היא אומרת לו? לא אדוני. לא אדוני, אומרים חז"ל, מה זה לא אדוני? כמה שאתה גדול אלי מחילה מכבודך, לא אדון אתה בדבר הזה. אתה לא פירשת טוב את מה שקראת. אתה קורא לעצמך אדון, אלי, נביא, יודע לקרוא באורים ותומים, אתה לא יודע לקרוא. כי אישה כשת רוח אנוכי, אומרים חז"ל, אתה לא קראת נכון, לא שיקורה, כשרה. אתה הפכת את האותיות. היה כתוב כשרה או כשרה. יש שתי גרסאות. כמו שרה אימנו. אתה מסתכל עליי שיקורה? לא. ומה שראית אותי מדברת, מה זה היה? חז"ל אומרים. אמר לו, ריבונו של עולם, בראת לי עיניים? בשביל לראות מהם. אוזניים? לשמוע. אף? יוכל לנשום, להריח. פה? לאכול? לדבר? לנשום דרכו? בראת לי חזה, דדים, כדי להעניק את בני. בראת לי פה בפנים, בתוך הבטן, יש לי גם רחם. מה זה? בשביל להביא ילד. איפה כל זה? למה בראת לי את זה? למה אתה לא נותן לי ילד? זה שראית אותי שיקורה, זה לא שיקורה. זה שאני מדבר את זה, אני מדברת עם הבורא, ואני מסבירה לו את מה שעובר עליי. קשת רוח, קשה לי, כואב לי. אלי קלט שהוא טעה. אלי הבין שהיא באמת בסדר, שהוא לא קרא נכון. ומה הוא אמר לה? חז"ל אומרים, מכאן לחושד בחברו בדבר שאין בו, שחייב לפייסו וצריך לברכו. מה אמר לה אלי? ייתן אדוני את שאלתך אשר שאלת ממו. אני מבטיח לך, תוך שנה יש לך בן. רבותיי, אלי מברך אותה 9 חודשים, חנה עם ילד. הבנתם? צריך לדעת לקרוא את הכתובת שעל הקיר. לא כל אחד מבין, אפילו נביא יכול לטעות. אנחנו יכולים לפרש לפעמים, רבותיי, פירושים על הנהגתו של השם יתברך בעולמו. להסביר כל מיני דברים. לחשוב שהקדוש ברוך הוא זה חבר שלנו ואנחנו מבינים כל דבר. והאמת שאיננו מבינים שום דבר. לא שאיננו מבינים כל דבר, אלא איננו מבינים שום דבר.
אין איתנו יודע עד מה. רבותיי, בני האדם מנסים להיות פסיכולוגים של הקדוש ברוך הוא, להיות דוברים של הקדוש ברוך הוא, להיות מתווכים של הקדוש ברוך הוא, מנסים להיות, אני לא יודע מה, פרשנים של הקדוש ברוך הוא. כלום. אין איתנו יודע עד מה. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד, זה פרשה קודמת. חוקה חקקתי. אין לך רשות לערער אחריה. אתה לא מבין כלום. בלעם חושב שהוא מבין, הוא לא מבין. יודע דעתי, אתה לא יודע כלום מהחיים שלך. הוא חושב שהקדוש ברוך הוא זה חבר שלו. אתה בעצמך אומר בנבואה שלך, לא איש אל ויך זה ובן אדם ויתניחם. סיפרתי להם השבוע בשיעור. בוא, יש יהודי חדש שמשמור אותו, קוראים לו יניב ורדי, של מיריך ימיו וטוב ושוטיו ונעימים. שבוע שעבר הוא מספר לי, סוף השיעור. שמעתם על כרמל שמע הכהן? אתם יודעים מה זה שמע? שמע של התימנים זה הטבק ששמים באף. שמע. כרמל שמע הכהן. זה השמע הזה, הטבק הזה, מה עושה? משתגע. משתגע, חושב שהשבת זה כלי מיקוח, כלי ניגוח. מה, אם אתה משחק עם שבת, תגיד לי, מגרד לך הגוף, כרמל? מה אתה עושה? מה, אתה חושב שאם השבת אתה תעשה מסחרה, שבגלל זה אתה תזכה לבוחרים יותר, או שיעבו אותך יותר? מה זה, אדון כרמל, נראה לך ששבת זה שוק הכרמל? אתה עושה מסחרה עם שבת? עם מה אתה משחק? עם מה אתה משחק? רבותיי, אני רוצה לומר לכם בוודאות, כרמל שמע הכהן זה יהודי עיראקי, לפי מה שאני הבנתי. מי קורא לילד שלו כרמל? רק עיראקי. לא ראיתי אשכנזי כרמל? אני ראיתי כרמל דוקס. אני ראיתי סוסיתא כרמל דוקס, זה ראיתי, אבל לא ראיתי עוד. כרמל זה עיראקי. עיראקי? הלו, סבא שלך מי היה? תבדקו טוב, סבא שלו בטוח היה רב. אתה רב? סבא שלך היה רב, אתה רב עם השבת? אתה רב עם הבורא? אתה הולך לפתוח חנויות ולעשות דברים המוניים בשבת, חילול שבת המוני? תגיד לי, אתה מבין עם מה אתה משחק? עם שבת קודש? לא, לא, אתה לא מפחד? רבותיי, אנשים לא מבינים. אני אסביר לכם עד כמה הוא לא מבין. זה לא שיעורה, אני מתערב איתכם שהוא שומר כיפור, אין לי ספק בזה. הוא לא אוכל חמץ בפסח, זה ברור לי. הוא עושה ארבע כוסות, זה ברור לי. אין לי ספק. איך יכול להיות, רבותי, יהודי מאמין נלחם בשבת? מה אתם אומרים? מה נראה לכם? שואל אתכם שאלה, בלעם האמין בבורא? תגיד לי, אתה השתגעת, הוא מדבר, אתה לא יודע שהוא מאמין בו. הוא חי את הבורא? זה כבר שאלה אחרת. מה זה הוא חי? הוא מדבר איתו. הוא מדבר עם הבורא? יש לו וידעת היום, אין לו והשבות האלה לבביך. רבותיי, בלעם חי איך קוראים לזה? בשתי צדדים, בשני כיוונים. צד אחד, שיא הבהמיות, שיא הבהמיות. מצד שני, נביא. צד אחד חי עם אתון, צד שני. אצל משה רבנו, רבותיי, נאמר, להבדיל אלף אלפי הבדלות, משה רבנו נאמר, איש האלוהים, חצי ומת האדם, חצי ומעלה האלוקים. אומרת, מי שרואה אותו בעולם הזה חושב הוא אדם, אבל באמת איננו אלא אלוקים, כל כולו קדושה. בלעם, רבותיי, חצי ומת החמור, חצי ומעלה מלאך הבלה. זה החצי חצי שהיה בו. זה כמו בת ים. חצי דג, חצי בן אדם. זה משהו כזה, זה בלעם. מיסטר בילי, ואחד עין מפקוזה נשפכת לו לפה, גלגול של ציקלופ. אתה רואה אותו, אתה מת מפחד. מפחיד. אבל אני שואל שאלה, אתה מדבר עם הבורא, אתה יודע את גדולתו של מי שמע בעולם, אתה יודע שהכוח שלך בא ממנו, איך? רבותיי, התשובה היא אחת פשוטה. הוא יודע ולא יודע. הוא יודע שיש בורא לעולם, הוא לא מבין מה הכוח שלו. אתם יודעים מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אומר המדרש? כן. ויוסף עוד בלק שלא אכסרים רבים ונכבדים מאלה. אז אומר בלעם, בלק בן ציפור מלך מואב שהלך אליי, אומר לך, אתה יודע מי אני? בואי נם, אני אדם חשוב. אתה יודע, אני חשוב, שולחים אליי. תגיד לי, הטמבל, מי ידע? מי זה אלה ששלחו אליך? הרי כולם לפני הבורא ברך, אפילו אבק הם לא. מה אתה? מה קרה לך? אתה יודע מי אני? מי שלח? מה שלח? מי השולח? מי בא לבית על העולם? מי נתן מלוכה וממשלה לבלק? מה הולך כאן? הנה, יניב פה. תקשיבו טוב. מה אומר דוקטור כרמל? תשמעו מה הוא אומר. שבוע שעבר הוא סיפר לי שיש ברמת גן שם יהודי אחד, חבר טוב שגדלנו ביחד בשכונה, קוראים לו הרב ציון פלח. גדלנו ביחד. ברוך השם, יהודי בן פורת יוסף, תלמיד חכם ומחזק את הציבור שם. בן פורת יוסף, בית כנסת שם מלא אצלו, באים לומדים.
נפלא. מה הוא מספר? תקשיבו טוב, לא יאומן כי יסופר. הרב ציון הולך לכרמל שמה, הוא גר ברמת גן, ללכת לדבר איתו, שמה עם השבת? בואי נה, תתאפס על עצמך, אתה משחק עם משהו נורא והיום, אתה מזיק לעצמך ולכל העיר, אתה בסכנה. שמעו מה הוא אומר לו. הוא מדבר איתו, אומר לו, תשמע, קרמל, זה לא בסדר שבת וזה. תשמע, כל הרבנים בלחץ מהסיפור הזה, ועם ישראל בכלל, מה קורה? הוא אומר לו, תעשה לי טובה, הרב ציון. תדבר עם הרבנים שלא יעשו לי פולסא דנורא, אני מפחד. אז הוא אומר לו, פולסא דנורא? תפחד מהקדוש ברוך הוא. פולסא של הרבנים זה עדין. אם הקדוש ברוך הוא יש לך איזה פולסא, זה וחד פולסא. אז מה, אתה מפחד לי מרבנים? תשמעו מה הוא עונה לו. וזה תבינו רבותיי מה היה הסיפור של האיש הזה ואל כל האנשים המבולבלים. ומה הוא אמר לו? את הקדוש ברוך הוא תעזוב, איתו אני אסתדר, מהרבנים אני מפחד. איתו אני אסתדר. רבותיי, אתם מבינים איזה אנשים עזועים? הקדוש ברוך הוא זה חבר שלו, איתו אני אסתדר. תגיד לי, אתה באמת מרגיש טוב? רבותיי, אנשים בטוחים, ואל תחשבו שהוא טועה, הוא בטוח ב100% שאם הקדוש ברוך הוא אפשר להסתדר, חיללתי שבת, לא, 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 קח 200 שקל תרומה לישיבה. תגיד לי, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ותשמעו מה שחזל אומרים, מביא על הרעיון. לא ייקח שוחד בעולם הבא, בעולם הזה לוקח. אה? בעולם הזה הוא כן לוקח. איפה? אם אדם עושה מצוות חבילות חבילות, ועושה תשובה כשהוא אומר לו, אני מוכן לך. אבל אם הוא חושב שיבוא לעולם הבא ויגיע כשהוא יכול, קח בקשיש, אלו, נגמר! אנשים לא מבינים, רבותיי, מי שיסתכל במהלך ההיסטוריה ויראה כמה אנשים נפגעו, שפגעו בשבת או פגעו בתורה או פגעו בתלמידי חכמים, והיא מה? רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא וטרן, לא להתבלבל. הקדוש ברוך הוא מדבר, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אתם יודעים מה? האתון של בלעם, מה קרה איתה? מה כתוב שם אומר לו המלאך? אומר לו המלאך, אותך הרגתי ואותה יחייתי. אורך חזל, מה זה אותה יחייתי? מכאן שהאתון מתה. מי הרג אותה? המלאך הרג אותה. למה? למה הרגו את האתון? משכן, מה עשתה? מה עשתה האתון? תשמעו כמה הקדוש ברוך הוא מרחם על כבודם של בשר ודם. אומרים חזל, הקדוש ברוך הוא הרג את האתון בגלל כבודו של בלעם. זה יש לו כבוד זה עם מה חאסמו? איזה כבוד יש לו? שלא יאמרו הבריות, זאת האתון שמחמתה נטרד בלעם מן העולם. שמעתם? חזל, מראה אומרת, אישה בר מינן, חס ושלום שלא יבוא ולא יבר מינן, אישה שהלכה וחטאה עם בהמה, או האיש שחטא עם בהמה, הלך עם פרה, עם סוס, לא יודע מה, מצד הגאווה. החליט להתחתן עם כבש, מה תעשה לו? היית חתנה עם דולפין, הוא התחתן עם כבש. אמר לו, הרית הקודש לי, אמר לו, הביא לו קצת גת, אמר לו יאללה בוא אני שואל אתכם שאלה רבותיי, תקשיבו טוב מה אומרת הגמרא? כתוב בפסוק והרגתם את האישה וגם את הבהמה תהרוגו אני שואל אתכם שאלה רבותיי בהמה מצווה במצוות ואינה הבהמה הזאת עשתה ניוף השם ירחי מה זה ממנה? זה סוס חמור מה הוא מצווה? אתם יודעים מה הגמרא אומרת? הקדוש ברוך הוא רחמיו על כל מעשיו הבהמה הזאת תעבור ברחוב, הפרה הזאת, קוראים לפרה הזאת לצורך העניין, הפרה אביגייל. או איזה פר, קוראים לו, אני יודע, מוסמוס. זה, אתה רואה את מוסמוס? זה המוסמוס הזה? זה מוסמוס שהרגו בגללו את שושי. כולם ברחוב רבותיי מסתכלים על השור הזה, מסקרים באישה הזאת, היא מתבזה. אומר הקדוש ברוך הוא, הגם שהיא חטאה, אני לא רוצה שיהיה דבר כזה בעולם, שמישהו מתבזה בגלל שור. גם שבלעם רשע, אבל אני שומר על הכבוד שלו. תראו כמה רחמן הבורא הזה, לא נתפס. אין מצב, החמור הזה חייב לעלה מן העולם. למה שלא יסתכלו אנשים ויגידו, הנה החמור שמחמתה נתרד בלעם מן העולם. אתם מבינים את רבותיי עד כמה הקדוש ברוך הוא באשר משפטו שם פעולו, הוא יכול מצד אחד לתת עונש, אבל באותו בד בבד, באותו עניין, הוא עדיין שומר על הכבוד של אותו אחד. הוא עדיין, עדיין שומר, הוא עדיין נותן, הוא עדיין שולח מלאך לעזור לך. אני אעשה הכל! אבל יש לפעמים קטע שהאדם הזה ממשיך וממשיך וממשיך, הוא כאילו נכנס בקיר. אתה רוצה ללכת, אתה רוצה לצאת מעולמו, יצא. יש בחירה. וזה רבותיי אחד הדברים שיכולים לקחות לכל אחד ואחד מאיתנו. הרבה אנשים רבותיי מעריכים חס ושלום ברשעם. אני רוצה לשאול שאלה קשה מאוד.
למה אנשים חס ושלום שלא יבוא ולא יחוזרים בתשובה כשיש צרות? אתם יודעים למה? למה לא חזרת שאלך טוב? למה? כי פירשת שהקדוש ברוך הוא עשה לך טוב, פירשת אותו כבעל חולשה, הרי ידעת שאתה מחלל שבת, הרי ידעת שאתה חס ושלום חי בלי טהרת משפחה, קרטות ומיטות בדין, הדברים החמורים ביותר, הרי ידעת שאתה מחלל את מועדי ישראל, הרי ידעת שאתה מחנך את הילדים שלך בחינוך כפרני, הרי ידעת שאתה לא מניח תפילין שעל זה נאמר כרכפת דלמנח תפילין שנקרא פושע ישראל בגופו, הרי ידעת שאתה מבטל קריאת שמע שחרית וערבית, הרי ידעת שאתה לא אוכל כשר, שרימפסים, קלמרי, דיונוני, סרטני, תמנוני, תגיד לי אתה בסדר, מה קורה לך? זה הוא לא קורא לזה חס ושלום קלמרי, קלמרי זה סמים לבדייג, אתה יודע מה? פירות ים, יפה, הוא עטף את זה בשם יפה, פירות ים, ברוך אתה, שבורא פרי הים, יפה מאוד, מצוין. אבל אתה אוכל שקצים מורמסים, עבירות נוראות. אני לא מבין, למה אם קרה משהו פתאום האדם נזכר להרים עיניים למעלה? למה האדם לא עוצר להבין? בואי נה, אני הולך נגד הבורא. נו. אז למה אתה לא נבעל? בואי נה, לא קורה כלום. בואי נה, תראה, לא קורה לי כלום. הנה, אכלתי ווואלה, קמתי בבוקר. וואלה, בריא כמו סוס אח שלי. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יפגע בך כדי שאתה תרים עיניים למעלה? לא הבנתי. מה, זה צריך להיות הדרך? מה, אנחנו חמורים צריכים לקבל מכה? זה היה הרמז אולי לבלעם. תגיד לי, אתה כמו חמור? לא מבין עד שמקבל כמה צ'פחות? אחרי שהחמור דיבר מבלעם כמה צ'פחות נפתח לה הפה, התחילה לדבר. אנחנו חמורים? צריכים לקבל מכות כדי להבין? למה לא תתבונן לבד? תעצור ותגיד, בואי נע, איפה אני הולך? תעצור ותתבונן לבד ותגיד, בואי נע, החיים שלי תקינים או לא תקינים? בואי נעצור ותתבונן, תגיד לי, הילדים שלי מחונכים בצורה נכונה או לא נכונה? לאן הילד שלי מוביל? לאן חייו מובילים אותו? לאן הרחוב יוביל אותו? בזמן האחרון דיברתי עם מישהו, רבותיי, שהיה בעולם הישיבות, והיה שקוע בתורה ברמות שאין דברים כאלה, ויראת שמיים. רבותיי, הוא ידרדר לרחוב למקומות הכי נמוכים שאתם יכולים לדמיין, הכי, הכי, הכי הזויים. כמה הייתי מזהיר אותו? כמה הייתי מדבר אליו? כמה הייתי מזעזע אותו? עזוב, טוב לי. בינתיים. אבל היום, רבותיי, זה שוקת שבורה. בא לו לשים קץ לחייו. לא, הנה, זה לא יאומן כי יסופר, זה לא חיים. זה מוות. מה שפעם היה נראה לו כחיים, היום הוא מבין שזה המוות הכי גדול. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. כנחלים ניטיו כגנות עלי נהר. כמו שחזל אומרים, מה הקשר בין אוהלים לבין נחלים? אומרים חזל, כמו שהנחלים מעלים את האדם מטומאה לטהרה, אדם טובל יוצא טהור. ככה אוהלים, אוהלי יעקב, אוהלי התורה, מעלים את האדם מטומאה לטהרה. מה בעולם הזה מתאר אדם? מה הופך אדם להיות בן אדם? תגידו לי אתם. מה הופך אדם להיות בן תורה, ירא שמיים, בעל מידות טובות, דרך ארץ? מי נותן בכלל עבודה כזאת ברחוב, עבודה של מידות? תגידו לי, יש דבר כזה בעולם? מישהו מדבר איתך על מידות, על קינה, על שנאה, על תחרות? זהו, מה קרה לך? אתה יודע איך אני מקנא בו? אתה יודע איך... אנשים חיים על זה. זה המוטו של הרחוב. המוטו של הרחוב זה קינה, המוטו של הרחוב זה שנאה, המוטו של הרחוב זה תחרות. זה הרחוב, מה זאת אומרת? כל אישה מתחרה בשנייה, כל גבר מתחרה בחברו, כל ילד מתחרה בחבר שלו, בני נוער בכלל, השם יצילנו. מי יביא? מי יביא? וואלה, אח שלי, מי יביא את האחת הכי פצצה? וואלה, אני אביא אותה. ואם הוא הביא אותה ומישהו יסתכל עליה, זה סיבה ללכת מכות וגם דקירות. רבותיי, זה עולם, שתבינו, זה לא עולם, הרבה פעמים זה לא באמת שהוא רוצה אותה, הוא רוצה רק את הדאווין שמאחרי זה. ראית את מי הבאתי, אח שלי? וואלה, הבאתי אותה בחצי. חצי הבאתי אותה. ודעת בחצי, תראה איך אתה נראה, תראה איך היא נראית. איך אומר לי אותו בחור הרב, רק היום אני מבין כמה הייתי חמור. אמרתי לו מה? אמר לי וואלה, הייתה לי מישהי, חודשים הייתי איתה, וואלה בסוף הבאתי לה כפה לתוך הפנים. רק היום אומר לי, אני רואה את זה, אז ראיתי את זה כטבעי, היום אני מבין כמה הייתי חמור. ובנות ברחוב, מה שמשגע אותי, הם לא קולטות את זה. אני הולכת עם מאצ'ו. מאצ'ו, עוד מעט תקבלי איזה פאצ'ו לתוך הפנים שלך, מאצ'ו. מה את חושבת? הוא הולך איתך באמת בשביל עצמך? הוא הולך איתך בשביל הדאווין שלו, ייגמר לו הדאווין ממך, הוא ימצא אחת יותר טובה, את אוטומטית עפה מהמערכת. זה הכל עניין,
רבותיי, הכל עניין של אינטרס. רבותיי, אין מילה יותר אכזרית בעולם מהמילה אינטרס, תדעו לכם. אין יותר בעולם גרוע. גם בלעם, אפילו את הקדוש ברוך הוא לקח בתוך אינטרס. דרך הקדוש ברוך הוא, דרך זה שהוא יש לו דעת עליון, מה הוא מנצל את זה? במקום לבנות את העולם, הוא מנצל את זה לקבל מלוא בתוך כסף וזהב, לקבל רייטינג, לעמוד למעלה ושכולם יסתכלו עליו. הוא יקלל את העמו של אלוקים. אתם מבינים עד כמה אדם יכול להיות טיפש? מה אתה עושה? אני בשביל זה נתתי לך את הכוח. אדם לא חושב. לא מעניין אותי כלום. אתה בעל אינטרס, אתה מכוער. אתה לא יפה. אתה לא מבין מה הייעוד שלך בעולם. בלעם היה מבין את הייעוד שלו בעולם, רבותיי, השם נתן אותו בלעם בעולם, כדי שלא יהיה לאומות העולם פתחון פה, אפילו כשאנחנו, אתה יודע, לעם ישראל הבאת הנביא, משה רבנו, בשביל זה הם היו צדיקים. אם היית מביא לנו נביא, גם אנחנו היינו מקבלים. אז מה הייתה מטרתו של בלעם? להיות מה? להיות מנהיג לגויים שילכו בדרך השם. מה הוא עשה? לא רק שהוא לא תיקן אותם, אומרים חזל, קלקל את כל האומות. עד דורו של בלעם היו כל האומות גדורים בעריות. היה צניעות, אצל גויים. אחרי שבלעם הגיע, הוא פרץ אותם בעריות, והיה חיל העם לזנות אל בנות מואב. הן היו בעצת בלעם בן בעור. זה נביא? רבותיי, זה נביא? זה אחד שיכול באמת לעשות משהו טוב עם החיים שלו? זה אחד שאפשר לקרוא לו נביא? עד היום היה יכול להיות ניסה ונערץ בפי כל, וואו, בלעם בן בעור, זכותו יגן עליו. תהיה נשמתו צרורה בצרור מפתחות. מה אתה יכול להגיד עליו היום? הלך לעזאזל, מה יצא ממנו? רעל. ניסה להשמיד עם שלם. על מה? על כלום. בלעם, בלעם. רצה לבלוע, על מה הם עשו לך? מה הטיפש? מה הם עשו לך? לא, ולא בתוך כסף וזהב. בשביל כסף וזהב אתה מוכן להשמיד עם שלם. אתם יודעים איזה אכזריות מדובר פה, רבותיי, זה יותר מהיטלר. זה במכה אחת, זוט, אין כלום. היטלר חיפש פתרון סופי, כך הוא קרא לזה, ימח שמו ויאבד זכרו. הוא יושב ביחד עם בלעם שם, נראה לי. אותו מחלקה. ימח שמו ויאבד זכרו. הוא חיפש את הפתרון הסופי. אתם יודעים כמה עבודה הוא צריך לעשות של פתרון סופי? בלעם אומר לו, זו, אבל. אתה הגזי, מזים, שנייה אחת, אני עושה, ונגמר. אוי ואבוי אם הקדוש ברוך הוא היה כועס באותם ימים. כל אותם ימים הקדוש ברוך הוא לא זעם. אפילו שזה כל יום, אותו יום. אמי זכור נא מה יעץ בלעם בן, מה יעץ בלק. הוא מענה אותו בלעם בן באור מן השיטים. תסתכלו טוב כמה אני מרחם עליכם. אבל תראו רשע אחד, טיפש אחד מה יכול לעשות. מה הוא יכול לקחת את אותו כוח שניתן לו לטוב, לאיזה צד הוא לוקח את זה. בכל אחד מאיתנו, רבותיי, כמה כוח טוב יש. לאן אתה מפנה אותו? לאן אתה מפנה את הכוח שלך? לרע או לטוב, רבותיי? בכל דבר יש מינוס ופלוס. באוטו שלך יכול להיות למנוע כוח ימין. אז המנוע של האוטו יכול לנצל אותו לדברים הכי טובים, לעלות בעליות ולסחוב מסעות, ולהוביל ילדים, ולהוביל אנשים, ולהוביל זקנים, ולהוביל חולים, ולהוביל לא יודע מה, אותך לעבודה. לא משנה, הוא עושה משהו טוב. אבל עם אותו מנוע אפשר ליצור ערס וחורבן בר מינן. ללכת ולדרוס אנשים ולא יודע מה לעשות, השם יצילנו. לאן הפנית את הכוח של המנוע הזה? המנוע הוא מנוע. רבותיי, באדם יש כוח גדול. לאן הכוח הזה מופנה? בואו נשאל את עצמנו. כמה בחורים היום בימינו, רבותיי, מאמללים בנות בגלל האינטרס האישי שלהם? כמה? כמה? הוא לא רואה אותה. אתה תתחתן איתה? נראה לך, זה בחורה לחתונה זה? אז למה אתה מסתובב איתה? וואלה, בשביל הכיף. תגיד לי, מה זה נראה לך? מה זה? סוס? זה חמור? זה אופניים? מה זה בשביל הכיף? אתם יודעים כמה בחורים משלים בחורות? הם חיות באשליה, הוא נותן לה את הרגשה שהיא והיא והיא והיא, ויום אחד פתאום מקבל לבעיטה שהיא לא חלמה מזה. אתם יודעים לאיזה דיכאון הן נכנסות? יש לכם מושג? או הפוך, בנות שהולכות עם גברים ונותנות להם את האשליה של כאילו, וואו, אתה עולמי, ובלעדיך מתה, מתה, מתה. חבל שלא מתת מזמן, הוא אומר אחר כך. חבל שלא מתת לפני שפגשתי אותך. לא יאומן כי סופר פתאום קבל ביתה, רבותיי, אנשים נכנסים לבלקאוט, יש כאלה שהם גברים, מצליחים עוד לשרוד, יש כאלה שמאבדים את זה. הם מאבדים, נכנסים לחלות נפש. מה זה הקטע הזה? להשתמש בשני כקלף מיקוח? לקחת חיים של בן אדם ולהמלל אותו? איך זה יכול להיות דבר כזה? זה לא יאומן כי סופר, כמה אנשים מסוגלות להסתבש בבעל שלהם כקלף מיקוח? גירושים מכוערים. בואי נה, גברת, גם אם את מתגרשת, זה בעל שלך, יומה, בולה, זה אבא של הילדים שלך. את חיית איתו, יש לך הכרת הטוב אליו, איך אפשר להיות כפויה טובה לירוק בצלחת? הוא קנה לך, הוא נתן לך, לא מבין, אני מבין שהיה ביניכם משהו, לא הסתדרו.
שבו על שולחן כמו בני אדם. למה כמו חיות? למה? למה כמו חיות? למה? למה מלחמת משפחות? מערבבים את כולם ועורכי דין וכסף. אתם יודעים כמה כסף הם זורקים לפח על עורכי דין? אני אומר לכם עוד פעם, אם אנשים היו משקיעים את אותו עוצמה, שהם משקיעים, משקיעים איך להחריב את העולם. אתם יודעים כמה כסף מושקע היום בעולם בפצצות? יש לכם מושג? אתם יודעים כמה כסף משקיעים איך להחריב את העולם? אם את הכמויות של הכסף הזה שמשקיעים בפצצות, היו משקיעים בלבנות את העולם? אתם לא יודעים איזה עולם יפה עלינו. רבותיי, אתם יודעים כמה כסף אנשים מוכנים להשקיע בגירושין? הרבה יותר מאשר להשקיע בבניין הבית שלהם. אומר לו, אני אקרא את אמא שלה. אני אומר, אני אשאר בלי נעליים, אבל אני אקרא אותה. בלי נעליים, אני אקרא אותה. והיא, וואלה, אני אומר אתך, אני לא יודעת מה, לא יהיה לי מה לאכול, אבל אני אקרא אותו. מתי? עורכי דין? ברוך השם, עורכי דין מבסוטים. אין אם זה מישהו מתגרש פה באזור? קצת גירושין, אין משהו טוב. עורך דין ראשי תיבות עוד. יש עוד? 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 זה לא, אין סובע. בורע את הנשמה של האנשים. בושה וכליבה. שבו ליד שולחן, כמו בני אדם נורמליים. תגיעו להחלטות. לא מסתדרים. אוקיי, את לחייך, אני לחיי. מה קרה? בואי נה, אל תשכחי את היום של החתונה שלכם. אל תשכח את היום של החתונה שלכם. הייתם בעל ואישה. הילדים שלכם לא צריכים לסבול מהקריאה הזאת. אני מזהיר אותך, אם אתה תדבר עם אמא, אני לא אדבר איתך. תגיד לי, כבוד האבא הדגול, המעבול, איך אתה קורע את הבן שלך מאמא שלו? בגלל שיש לך בעיה עם אמא שלו, אתה רוצה לקרוע לו את החיים? למה אתה מערבב את הילדים בזה? אותו דבר האישה. אם אתה תדבר עם אבא שלך, אין לך מה לדבר איתי בחיים, אל תבקש ממני, אל תיגש, אני לא רוצה לראות אותך. גועל נפש. הורים צריכים להגיד לילדים, חבר'ה, זה לא קשור אליכם. אנחנו אוהבים אתכם, אתם אוהבים אותנו. זה הורים אמיתיים. אתה תאהב את אבא, אתה לא מדבר על אבא מילה אחת לא טובה. אתה לא מדבר על אמא מילה אחת לא טובה. זה זוג שנפרדו כמו הריות. בסדר, לא הלך, מה קרה? מלחמה? למה? בגלל שהגענו לכסף? מה, נהיית בלק? בלעם, אם ייתן לי בלק בלא בתו? מה, כסף זה כל החיים? לא הבנתי. פה נגמר העולם בכסף? רבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד. כל אישה או כל איש שינסה לנצל את הגירושין כדי להמלל את השני בשביל כסף, רבותיי, אני נותן לו מילה לא שלי, של חזל, הוא לא ימות מהעולם הזה עד שהוא יראה שחור בעיניים שלו מהכסף שלו. זה בדוק. מי שמצייר מישהו אחר בשביל כסף, הקדוש ברוך הוא יכשחיל לו את הנשמה שלו. עם מי אתה משחק? תגיד לי. עם נשמות? עם ילדים? עם אישה? עד מי את משחקת גברת? ואני יותר פונה לנשים, כי בדרך כלל הגלגל הוא בידם. כי השלטונות נתנו חרב בידם להרוג את הגברים. כולם היום, אישה, היום זה נהיה הדרת גברים, לא הדרת נשים. כבר צריך, היום יש עמותה למען הגבר המוכה. היום כבר זה לא אישה מוכה, זה גברים מוכים. הוא לא מעיז להרים לקפה, והיא תעיז, נו תן לי אחד, נראה אותך, תביא. נו נראה אותך, תן לי, נו. פחד מן הפחד מוות. מה הם עשו? לא רק שעשו מעמד של האישה שוויון, זה לא שוויון, היום האישה היא למעלה, והגבר לא למטה, הגבר בזבל. סלחו לי על הביטוי, למטה. למה? איזה מין דרך זאת? מאיפה למדתם את זה? מעמד האישה, מעמד האישה, מעמד האישה, הרגתם לנו את המוח. מה מעמד האישה? יש מישהו בעולם שנתן לאישה מעמד יותר גדול מהתורה? ספרו לי על זה. מי? שקר! אין לזה שחר. מי נותן מעמד יותר גדול בעולם לאישה כמו חז"ל, כמו חכמי ישראל? כמו שסיפרתי לכם לרב שח, עליו השלום, תשמעו מה זה מעמד. הוא אומר, הרב שח, אשתו אמרה, בשבעה שלו, היא סיפרה לתלמידים, היא אמרה, תדעו לכם, הרב, עליו השלום, בעלי, שהיינו בשידוכים, אז הוא אמר לי ככה, תראי, אנחנו כשנתחתן בעזרת השם, אנחנו נעשה בינינו איזה הסכם. פעם אחת את תוותרי, והפעם הבאה זה התור שלי לוותר. פעם את תוותרי, פעם אני אוותר. ואשתו אמרה ככה, אתם יודעים, אף פעם לא הגיע התור שלי לוותר. עד היום האחרון רק הוא ויתר. אפילו פעם אחת אני לא ויתרתי. איפה יש כאלה דברים? אצל מפכ"ל המשטרה, אצל ראש הממשלה, אהוד ברק, רוצה לחזור. הוא עושה קאמבק הבטטה. שמעתם עליו? הוא סיפר לי שהוא בכלל היום סטנדאפיסט בטלוויזיה. סטנדאפיסט נהיה ראש ממשלה? מה אני אגיד לכם? צריך לפתוח קרקס, לא ממשלה.
פה כולם נהיה, זה נהיה בית משוגעים אחד גדול, זה לא יאומן כי יסופר, והוא יוצא עליו. עכשיו היום כל מי שמתלכלך על השני יותר, הוא יותר גדר. איך הוא שאלה לי? הוא אומר לי, הרב, שמעת, עשו כתבה על נתניהו. מה הכתבה? נתניהו משתמש כל יום בטיפות לאף, מי מלח ובספרי לאף. נו, מה זה אומר? טוב, תגיד לי שנתניהו גם אוכל ארוחת בוקר. אוקיי, ואז מה? מי זה מעניין? נתניהו שם חגורה. נתניהו קשר את הנעליים. רבותיי, נתניהו הלך הביתה. נתניהו חזר. נתניהו נכנס לשירותים. נתניהו מתקלח גם לפעמים. תגיד לי, אתם בסדר? מה, אתם מפגרים? מה זה כל השטויות האלה? רבותיי, צחוק, צחוק, פוליטיקה, הכל, אבל לאן? לאן? כאילו, לאן אתם הולכים? בני אדם לא מבינים את החיים, נקודה. הכי מצחיק, הם לא מבינים את החיים של עצמם, והם באים להיות פוליטיקאים ולנהל את החיים של כולם. זה הכי מצחיק בעולם. רבותיי, זה הזוי. בלעם לא מבין לנהל את חייו, הוא בא לנהל את חיי העולם. אני אעשה פה סדר, העם הזה צריך להוריד אותו. איפה הלכת? זה שאתה פה, זה נס. להחזיק דביל כמוך בעולם, זה החזקה יותר יקרה מהמציאות שלך. ואתה בא מסתכל על עמו של מי? של אלוקים? אתה ממש לא נורמלי. תראו לעצמכם, רבותיי, זה אורח, פורח. עשו לו טובה, נתנו לו להיכנס לארמון המלך. נתנו לו להיכנס לארמון המלך ולחדר המלך. והוא הולך ככה עם הנעליים שלו, הגסות, והמלך מבטר לו, הולך עם הנעליים שלך, עם הבוץ שלך, יאללה, וואללה, מצאת החן בעיניי. הוא הולך ככה. יוני המלך, זה הבן שלך נראה לי פה מיותר. תוריד לו את הראש. מה שמך? וואללה, התחלת להרגיש יותר מדי בדחון, אה? הבן שלי? קחו אותו, תורידו לו את הראש. מה זה הקשקושים האלה? רבותיי, מאיפה האדם מקבל את רמות הביטחון המטורפות האלה? קצת עלה לך המורל, קצת הרגשת שנתנו לך איזה מינוי, קיבלת איזה משהו נגיעה, קיבלת איזה יודע לכוון את אותה שעה, זה מה שאתה יודע לעשות, מזה כבר הסקת מסקנה שאתה אדון העולם, איבדת את המוח שלך בדרך, גברת, קיבלת כמה קומפלימנטים מכמה גברים, בשביל זה בעטת בבעל שלך, בעטת בבית שלך, הבנת שאת יכולה לעשות מה שאת רוצה, אני אדרוך לבעל שלי על הראש. אמרו לי, תגידי שהוא היכה אותך. הוא היכה אותי, אבל הוא לא היכה אותך. אמרת שהוא היכה אותך? השם יזמן לך מישהו שיקה אותך, מכף רגל עד ראש, את העצמות שלך ישבור. מי שמשקר, רבותיי, בסוף זה קורה לו. חזל מפורש. כל מי שעושה עצמו כחיגר, לא מת עד שיבוא למידה זאת. אמרת שיקו אותך, תקבלי מכות שלא חלמת בחיים שלך. למה את משקרת? זה מותר ככה לצער את בעלך, לשים אותו בכלא? מי ישלם על הצער הזה? רבותיי, על צער הקדוש בחור לא נשאר חייב לאף אחד. דו לך, מישהו מצער את השני, הולך לאכול את הפצצה של החיים שלו. זה רק עניין של זמן. אל תתלהב מזה שאתה רואה שבינתיים הכל בסדר. תמתין, בן אדם. תמתין, בן אדם. הקדוש ברוך הוא לא ממהר להיפרע. בסופו של דבר הוא נפרע. גם בלעם, עזה, בא לקלל, לא הלך לו, ברח. פרשה הבאה, תראו. קדוש, בלעם מוצא את מוצא. עם ישראל ואת בלעם בן ביאור הקוסם הרגו בחרב. נגמר הסרט שלו. לאן? כל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, להיות טוב. להיות טוב זה הדבר הכי טוב בעולם. תהיה טוב. תהיה טוב לא בגלל תנאים ולא בגלל עניינים ולא בגלל מה תקבל, ורק דבר אחד. כי להיות טוב זה המשימה הכי גדולה בעולם הזה. להיות טוב זה הדבר האמיתי שצריך להיות. זה לא משנה מה החברה אומרת ולא מנשה מנשה, מה השם אומר. אני רוצה ללמוד ממנו, איך הוא מתנהג, מלך העולם, רבותיי, אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, ואף אחד לא יכול לפתוח את הפה שלו. הוא מתנהג בצדק וביושר עד כדי כך שאפילו את החמור של בלעם הוא מעלים, כדי שהטמבל הזה שיושב שם למטה, שיוצא נגדו על הבנים שלו, גם עליו אני חס. נטית ימינך תבלעם או ארץ, מכאן שניתנה קבורה למתי מצרים, רבותיי, המצרים הרגו את עם ישראל, עשו צרות. נכנסו לים, הים עשה להם שם תוכנית של שחיטה על 1500 סלד, 2000. כל המצרים יצאו תחונים, עפו לחוף. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נטית ימינך תבלעם הארץ, נתן להם קבורה. זה לא כבוד שהם יהיו זרוקים, שתבלע אותם הארץ. גוג ומגוג, רבותיי, זוכים לקבורה. הקדוש ברוך הוא חס על בריאותם. כמה שהקדוש ברוך הוא מכה, אבל עדיין אתה מסתכל ואתה אומר, איזה צדק, מה זה אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, איזה יופי, איזה יופי זה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת,
אני לא צריך להתנהג עם הקדוש ברוך הוא, עם העולם, בצדק וביושר, בשביל שיקבל איזה פרס או משהו. כי כך צריך להיות. כי זו הדרך. כי זהו המקום. אחד שלומד מהמידות של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, כל החיים שלו זה רווח והצלה. כל החיים שלו זה רווח והצלה. ונכון שיהיו שישבו פה ויאמרו, ולא יושבים פה ושומעים אותי ואומרים, אח שלי, בדרך כלל כל מי שטוב נדפק. קרה לך, אסור להיות טוב, תהיה רע. זה בלבולי מוח. זה נראה אולי לעין כך. במבחן התוצאה, דעו לכם רבותיי, איך כתוב שמה? נותן לרשע רע, כרישתו. גומל לאיש חסיד, כמפעלו. דע לך, הרע יקבל את הרע שלו. זה שרע עכשיו מעריך ברשעו ודרך רשעים צלחה ויציצו כל פה עלי אבן, התשובה היא לשמדה מדעד. עזוב, חכה להמשך. אתה לא תאמין לתוצאות. אל תיבהל מי עושה רשעה. זה עניין זמני. צדיקים, אתה יכול לראות אולי צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. זה גם זמני. הכל עניין של זמן. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ותן לדעת מנהל את העולם בצורה הכי נפלאה שיכולה להיות. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת. תעשה טוב, תקבל טוב. תעשה רע, תקבל רע. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. אתה לפעמים זורק איזה פרוטה לצדקה, עזרה למישהו, אתה לא יודע אפילו מאיפה הוא. אתה לא יודע מאיפה הישועה תצמח לך. אתה לא מבין כלום מהחיים שלך. אני לא זוכר אם סיפרתי לכם במעמד הזה, תשמעו סיפור מביא. היה פעם איזה יהודי אחד. היה אברך. והיה צריך לעבור ניתוח מאוד מסובך בחוץ לארץ. מאוד מסובך בחוץ לארץ. אבל זה עלה סכום גדול מאוד מאוד. אני חושב משהו כמו 100,000 דולר. הלך לכל התורמים ולכל המאורגנים, וזה אמרו לו, תשמע נשמה, אנחנו מנסים לעזור לך, אבל מה שהצלחנו לארגן זה 10,000 דולר. איפה יביא 90,000, אברך? מה יעשה? מה יעשה? אמר לו ראש הארגון, תראה, אני לא יודע. יש איזה עשיר אחד, נגיד, לא זוכר איפה זה היה, נגיד ברעננה, סע אליו, איך תדע, אולי יעזור לך במשהו, אני יודע שהוא באמת בן אדם טוב, אבל לא יודע אם ייתן לך, אני לא מאמין שייתן לך את כל הסכום. בתי הוא מגיע לרעננה. הוא דופק בדלת. פותח לו את הדלת אותו עשיר. או, שלום עליכם, זה אתה, כנס. הוא מספר לו את המצב שלו וכמה הוא סובל וכמה זה. העשיר אומר לו ככה, תראה. אתה יודע מה? חשבתי לתת לך קצת. חלק. נכנסת לי ללב. כל מה שחסר לך עליי. כולל הטיסה, הלוך, חזור, הכל עליי. כתב לו צ'ק, נתן לו. אמר לו, תדע לך, אני מוכר נכס בשביל לעזור לך. אני צריך עוד כמה דברים, אבל אני מוכר את זה בשביל זה. הוא לא ידע איך להודות לו, כאילו מה, אתה נהיה אילם. הוא רק מודה לו ומברך אותו, ומי פה ועד להודעה חדשה. רבותיי, היהודי הזה הולך, מגיע לטרמינל, רוצה לטוס, אומר רגע אחד, מה אני, לא יהיה מכיר טובה, מה אני כזה כפוי טובה. צריך להכיר טובה לבן אדם שעשה לי כל כך טוב. הלך, קנה לו חנוכיה מכסף. נכנס לבית אחים חדד, אני יודע איזה אחד שם, קנה לו חנוכיה מכסף, וכתב לו על זה מכתב ברכה ענק, ויהי רצון שנרות חנוכה יאירו לך בחיים, כמו שאתה ירת לי את נרי, נר השם נשמת אדם, שלח לו את זה עם שליח, עם אופנוע. רבותיי, שליח, קבל את השליחות, קבל על זה כסף. הוא מגיע לבית של העשיר. דופק, הוא לא שומע כלום. הלו! הלו, דופק! אבל אף אחד לא עונה. אמרו לי שהוא בבית. השכן שמע את הדפיקות, יצא. אמר, מה קרה? אמר, לא יודע למה הוא לא עונה. דופקים, שום... פרצו את הדלת. רבותיי, בן אדם היה על הרצפה, מחוסר הכרה. היה לו דום לב. הגיעו, הצילו אותו, ברגע האחרון, לקחו אותו לבית חולים, עשו לו ניתוח, ניצל בנס. הוא חוזר מחוץ לארץ אחרי הניתוח, בא לבקר את העשיר להגיד לו תודה. תודה לך, אתה הצלת את חיי. אומר לו, אני הצלתי אותך, אתה הצלת אותי. אם אני לא הייתי נותן לך כסף, לא הייתי שולח לי שליח הביתה, מת כמו פגר בבית, אף אחד אפילו לא יודע. אני חשבתי שאני נתתי לך כסף, אתה נתת לי! חיים! מישהו מבין מה זה שלח לך מחל פני? אתה מבין מה אתה עושה בכלל? מישהו יודע לקרוא את המפה, לקרוא את החיים? אתה מבין משהו מהחיים שלך? אתה חושב שאתה מבין, אתה לא מבין כלום.
הזוהר הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא שלח לאדם עני, שלח לו מתנה. יכול להיות שגזירה לך גזירה למות, וזה פדה אותך, הקצת הזה. הצדקת הצין ממוות הזו. לכאורה למראה העיניים, מה נראה? לא, מי זה העני הזה? מי זה? לגזי, תראה זה. לך מפה, יחסה, איך הוא נראה? לך לעבוד, לך תביא כסף, לך. בוא נעשה הצלה שלך בחיים, בן אדם. זה יכול להיות, אתה רואה את העני הזה? כמה הוא נראה לך כזה אפס? הוא יכול להציל את החיים שלך ממוות. כן. שנייה אחת שהכנסת יד לכיס והצלחת לוותר מעצמך משהו. כן. מילם לא היה מוכן לוותר מעצמו כלום. מול העיניים שלו עומד כסף וזהב, זה מה שמעניין אותו. אנחנו יכולים לחיות הרבה כמו בלעם חס בשלום. יכולים להיות במדרגה של משה רבנו. להיות מתלמידיו של אברהם אבינו עם נפש, עם עין טובה. תלמידיו של אברהם אבינו עין טובה. נפש שפלה. אבל בלעם הרשע תלמידיו זה נפש רוח גבוהה. ועין רעה, וכל כולו תאווה ותומעה. השאלה לאן אני בוחר ללכת, להיות תלמיד של מי? מי אמור, על מי אני אמון להיות, מי יהיה הרב שלי? איך אמר פעם אחי הרב דניאל, השם ישמעות, הוא אמר, אני למדתי בית ספר, הוא למד, כשהוא היה ילד, הוא למד בבית ספר יעלום ברמת גן, בית ספר חילוני. אז הוא אומר, שמעתי כמה דרשות ושאלתי את עצמי, מי אני רוצה שיהיה הרב שלי? מי יהיה הרב שלי? הרצל, בן גוריון, אחד העם, שתיים העם, שמונה העם. מי? צ'רניחובסקי, פופובסקי, אלטובסקי. מי יהיה הרב שלי? אלה? או שהרב שלי זה יהיה משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס. שים לך אח שלי את שני הצדדים, ותחשב תבחר, אשרי תבחר עוד קרב שכל חצריך. לאן אתה רוצה ללכת? היום בבוקר הייתה בישיבה שלנו ברית מילה. זה מרגש אותי. התלמידים שלי נולדים להם ילדים, זה נכדים שלי. אני מסתכל על, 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 על האבא היקר הזה, על התלמיד חכם הזה שהיום יושב ולומד בכולל. אני מסתכל, אני אומר, ריבון העולמים, אבא שלו בזמנו שהוא חזר אצלי בתשובה, אומר לי, תגיד לי הרב, במילים האלה, הייתי אצלם במושב, בטבעון. אבא שלו אומר לי במילים האלה, תגיד לי הרב, אתה קוסם? לא, מה, אני בלעם? בלעם בן בנו, הרבה אור קוסם. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אתה רואה את הבחור הזה, זה, זה, הבן שלי, אתה רואה אותו? זה נראה לך עדין? זה נהיה עדין. אתה יודע מה הוא היה? הוא היה משוגע, הוא היה עצבני, הוא היה צועק על אבא שלו, הוא היה משתגע בבית, פרק את הבית. מה עשית לו? יש לכם סמים? ועוד איזה סמים יש לנו? רבותיי, יש לנו סמים בהשגחת הבדץ, מי שרוצה יכול לבוא. זה עלי ירוק או עלי לניידת. אצלנו העלים הירוקים זה של גוש קטיף, בלי תולעים. מי שרוצה גרס יבוא ולגרוס בגמרא, אצלנו חופשי כמה שאתה רוצה, יש לנו גרס בכמויות שאתם לא מבינים, אם השוטר בא גם הוא לוקח. הרב חדד אומר לו שב חמש דקות, גם השוטר. אין מישהו שנכנס לא יושב. תדבר העולם אתה יושב, תרצה לא תרצה אתה יושב. יש לך לאן לברוח? זה תורה, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. רבותיי, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. מה זה נראה לאנשים? תורה, זה נראה להם אדם כי ימות באוהל. אז כשאדם ברחוב מסתכל עליך ואומר, בואי נעשה מת. תוך האוהל כל היום בתורה. לא קניון. לא הולכים לקניונים. לא מסבעות. הם לא באים לדיסקוטקים. הם לא באים, אני יודע, לפאבים. הם לא יוצאים לקולנוע. אין להם טלוויזיה. רבותיי, תשמעו כמה, אנחנו משלמים ומוללים. מי שרואה את זה מהצד. הם לא רואים טלוויזיה. אין להם אייפון, השם ירחם. צריך להתפלל עליהם ברפאנו. אין להם אינטרנט, השם. הם לא יודעים מה זה וואטסאפ. אתה קולט אח שלי, הם דפוקים לגמרי. הם לא יודעים מה זה וואטסאפ. הם לא יודעים מה זה פייסבוק, נעלבוק. לא יודעים, לא יודעים. בואי נה, מסכנים. אנחנו צריכים לעשות עמותה למען הילד החרדי, טלוויזיה לכל ילד. מסכנים. רבותיי, להם נראה אדם כי ימות באוהל, אנחנו נראים להם מתים. אבל מה האמת? וחי בהם. מה, רבותיי, חיי עולם נטע בתוכנו. מישהו בתוך התורה הוא החי. אני אמרתי להם השבוע ביום שני, תשמעו פשט שעלה לי באמצע השיעור, תראו כמה הוא אמיתי. צדיקים, רשעים בחייהם קרויים מתים. מה זה רשעים בחייהם קרויים מתים? אני פירשתי לא כמו שאנחנו מבינים רגיל. כשהוא חי הוא נקרא מת. רשעים בחייהם, אפילו שהוא עושה חיים עכשיו. הוא עכשיו על אופנוע הים, תופס גלים. ועכשיו הוא באנטרטיקה ולא יודע באיזה חור בעולם, והוא עומד עכשיו על הרי בפלא הניאגרה ולא יודע מה. אח שלי בחייהם קרויים מתים. הוא שותה עכשיו בירות עם החבר'ה, משתגע, תפס ראש פצצות אח שלי.
אני לא פה, אחי, אני לא פה, אני אומר לך, ברח לי הסוס, עד שלי, שפוך כולי. דלוק אש, אחי, דלוק. דלקות מהבוקר עד הלילה, פה בחופים, אח שלי, אני שרוף. בחייהם קרויים מתים. החיים שלהם, שהם עושים חיים, הם נקראים מתים. אבל צדיקים במיטתם. הוא נראה מת. הוא בתוך העולה של תורה. קרויים חיים, דרך זה חיים אמיתיים. שמה זה מוות. תדעו לכם רבותיי, זה אמת של חיים. מי שלא רואה את זה הוא עוור. עוור. בלעם היה עיוור בעין אחת, אתה שתיים. שתי עיניים מפקוזות. הוא אחד ראה לפחות. אתה גם שם לא רואה. לראות את הקדוש ברוך הוא בעיניים יום יום. רגע, רגע, שנייה, שנייה. לחיות אלוקות. לנשום אלוקות. רבותיי, אני אומר לכם, אני רואה את התלמידים. אף אחד יכול לעבוד עליי. אני רואה את שתי העולמות. אני רואה את תלמידים שנמצאים בישיבה. אני רואה את אלה שהיו בישיבה ונפלו מהישיבה. אני רואה את אלה בוכים, את אלה שמחים. מה שלא תגיד שיש קשיים, לא יודע להברך. כולם עוברים את הקשיים. אני יושב איתם שיחות. אתם לא מבינים כמה שיחות. מאיפה שאני יושב עם בחורים, עם מברכים. ולא מבינים כמה. בסוף הרב, וואלה, כל מה שאמרת האמת. יש פה אברכים שיושבים פה עכשיו. שבאו אליי הרבה פעמים הרב, אני חייב לצאת לעבוד, אני לא יכול להמשיך. תמשיך ללמוד. אין לי כסף, תמשיך ללמוד. מה הייתי יכול, הייתי אברה לו עכשיו בשם שיעבור לפה ויגיד לכם. תמשיך ללמוד, תראה ישועה. הוא בא אליי, אומר לי, הרב, נשפח עליי כל כך הרבה כסף, אני לא יודע מאיפה זה בא. אתה לא יודע, אבל אני יודע. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. אתה משקיע בי, אני אשקיע בך. אתה נלחם בי, חלילה, אני אלחם בך. קרמל שמה חושב שהקדוש ברוך הוא חבר שלו. זה חבר'ה שמסכנים, הם לא מבינים. זה לא, הם לא עושים את זה מרוע, הם פשוט לא מבינים מה זה בורא עולם. הם חושבים שבורא עולם זה איזה הצגה. זה איזה משהו ש... עלום כזה, שמי זה בורא עולם? אני יודע, בסדר, אני אסתדר איתו. הם לא מבינים שהקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה מציאות של בורא. זה מציאות חיה וקיימת שמהווה ומחיה את הכל. רגע, רגע, שנייה, שנייה. אוי לו לאותו אחד הממרה את פיו, ואשרי המקיים מאמר פיו. אוי לו לאותו אחד הממרה את פיו, ואשרי המקיים את מאמר פיו. כל אחד מאיתנו ידע. הקדוש ברוך הוא זה לא נושא לקלף מיקוח. לא השבת שלו, ולא התפילין שלו. אתם יודעים, לפעמים אנשים מתקשרים אליי. הרב, תעשה טובה, אתה יכול להתיר לי חד פעמי. מה זה, מה אני... מה זה, התורה שלי, אמא שלי? יאללה, נו, תאכל חזי רק היום אבל. מחר לא. לא משנה, לא נורא. היום תוכל. מה זה החרדות האלה? מה זה? מה זה קשקושים האלה? תתיר לי חד פעמי באמא שלי, אני לא יכול. לא יכול, תמות. מה אתה רוצה לעשות לך? מה, אני בא לבית על התורה? מה זה הקשקושים האלה? אנשים מתקשרים, לפעמים אומרים דברים מזויים. תגיד, מה אתם נורמלים? אבל הרב, אבל הרב, אבל התורה, זה לפני 100 שנה, 200 שנה, הדברים השתנו. כלום לא משתנה. כלום לא השתנה. הכל נשאר אותו דבר, אותו שולחן ערוך. אותה הלכה, אותו דין, אותו עניין. כלום. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. כל אחד מאיתנו ידע. רבותיי, בלעם חשב שאם הקדוש ברוך הוא אפשר לשחק, אפשר להפוך דברים. שום דבר לא מתהפך. לא איש אל ויחזב ובן אדם ויתנחם, הוא אמר ולא יעשה דיבר ולא ירקימנה. אין מצב. אם הקדוש ברוך הוא חייב למישהו טובה, הוא יקבל אותה עד הספרותה האחרונה. גרוש אחד פחות לא. גרוש אחד פחות לא. ברור לנו שחייב לאף בריאה בעולם. ואם הקדוש ברוך הוא חייב זפתה למישהו, אבותיי יקבל את הזפתה עם כל העוצמה שלה. השאלה זה רק עניין של מומנט, של זמן. הקדוש ברוך הוא בוחר לו בדיוק את הזמן לתת לאדם את הפצצה שלו. כמה אנשים אנחנו מכירים לצערנו בר מינן, בזה אני אסיים, שהיו בריאים ושלמים, חיים וקיימים, נראים עריות, ופתאום רבותיי הם לא שווים לירה. רק אתמול הוא הלך בשיא הגאווה והגאון, פתאום אתה רואה אותו מושלך על מיטה, לא שווה גרוש. הוא לא יכול להרים את היד שלו. הוא מושבת לחלוטין. הוא זרוק באיזה בית חולים כאבן שאין לה הופכין. הרופאים מתבקשים על החיים שלו אם לנתק לו את המכשירים או להשאיר אותו חי. אתה הופך להיות כמו גוש בשר ועצמות, כמו סק. מי אתה? מה שיחקת אותו אתמול? אני. איפה אתה? איפה אתה? לא חסר שם שאני מדבר על בל לדבר על מישהו. איפה אריק שרון הגדול והענק והאני, אני, אני, אני? אריק מלך ישראל חי וקיים. איפה הוא? אתם יודעים כמה שנים הוא היה זרוק על מיטה? קדוש ברוך הוא, הרב עובדיה עליו השלום אמר, ככה הוא מתעסק עם עם ישראל, מצייר את הבריאות, ככה הוא עושה עם ההתנתקות, ככה, אמר, כשהוא ייתן לו פצצה אחת בראש שלו, ייפול, הוא ישן ולא יקום. וככה היה. מילה של הרב, בול, מה שמה? איפה כל האריק? מי שהיה שומע פעם את המילה, שאני הייתי ילד, אריק שרון היה אומר, וואלה, זה הבולדוזר. זה יבוא, וואלה, חבל הערבים על הזמן.
או בולדוזר, זה נכון. היינו בטוחים שיבוא על הערבים, אבל בסוף הבולדוזר יתהפך עלינו. ומה שאף אחד לא הצליח לעשות, אפילו שמאלנים, אריק שרון עשה, התנתקות. שמאלנים לא עשו, ואני מתערב אתכם, גם לא היו עושים. כשהוא רצה להראות לך, אתה מאמין באריק? קח אותו. זה מה שאתה מאמין, בבן אדם? קח אותו, בוא נראה מה הוא יעשה לך. מה ששמאלנים לא עשו, הימני הכי גדול יעשה. אבי ההתנחלויות קראו לו, ומלאנו לקח אותנו לשיח חורבן של העולם. מי שראה את הסרטים שהוציאו בזמנו להתנחלויות, אין מצב שאתה לא בוכה. אין מצב שלא נקרא לך הנשמה. באיזה אכזריות, באיזה, בהמונה, איזה פינוי, איזה התעללות בבנות ישראל מצד שוטרים. זעזע! כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. לא נשאר חייב לאף אחד. כל מי שיתעסק בהתנתקות, תראו, כולם קיבלו זפטות. אחד אחרי השני. פוף, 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 תעקבו. אין אחד. זה נראה כאילו, וואלה, אני, אכזרי, אני. אח שלי, איך אומרים בערבית, כל קל בג'ומו, אתה יודע מה זה? כל כלב ביום שלו. תמתין, אח שלי. תנבח, תנשח, בסוף, קולה, שמים לך רסן, זורקים אותך לתוך מכלאה ביפו שם, במזבלה. לאן הלכת? אחרי מי הלכת? עם מי השתוללת? כל אחד מאיתנו ידע, אחים יקרים. יש בלעמים בכל דור. לפעמים גם אנחנו משחקים את התפקיד של בלעם. נברח מהדרך הזאת, נלך בדרך ישר. הולך בתום, הולך בטח. אבל חס ושלום, מי שהולך חס ושלום, מעקש דרכיו, הוא ילוות. מי שמקשקש את הדרכים שלו כמו נחש, הוא יקבל את הפצצה בסוף. ברור לעולם יעזור לנו שנזכה באמת ללכת בדרך נכונה וישרה, נזכה להיות עבדים נאמנים לשם יתברך, נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.